איך אנחנו מגדירים את הזהות שלנו? בפרשת השבוע שלנו, פרשת וישלח, מעניין מאוד לראות את הזהות של יעקב, איך היא משתנה בהתאם לנסיבות. כאשר הוא שולח את המלאכים לפגוש את עשיו, הוא לא מדבר עליו כאחי. הוא אומר, תדעו שיש לי שור ועז ופרה ורכוש. אני רוצה שהוא ידע שיש לי משאבים, אני לא תלוי בחסדים שלו ואני בא מעמדת כוח. ברגע הזה הוא ויתר על הזהות כאח, כי הוא חשב שישמש אותו באופן מאוד משמעותי עמדת הכוח שלו. כאשר הוא מנהל משא ומתן עם הקדוש ברוך הוא, לפני השלב הזה, הוא מדבר אליו ברמת מחויבות מאוד גדולה, כשותף. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אני במקלי עברתי את הירדן, אני איש פשוט, אני מאוד מחויב לך, אני מאוד מחויב למשימות שנתת לי, ולכן אני גם מבקש ממך, תשמור עליי, הצילני נא, אני ממש מבקש. בזהות שלו הוא מרגיש מאוד מאוד מחובר שם, הוא יודע לדבר את זה, ולכן הוא יודע להגיד, אני בזהות שלי מאוד מחויב, ואני מאוד מצפה שאתה תהיה מחויב אליי וננהל איזו מערכת כזאת. כאשר הוא נפגש עם המלאך, הוא אפילו לא יודע. בזהות שלו הוא אדם פרטי. להפך, אפילו עוד אמרו לנו. הוא השאיר את הנשים, את הילדים, הוא איש משפחה, הוא איש פרטי, הוא איש פשוט. הוא מנהל מאבק עם המלאך, הוא לא יודע שזה מלאך. הוא נותן את כל כולו כאדם פרטי ולהיות אדם איכותי. כשמזהים שגם כשהוא אדם פרטי, בלי תפאורה, בלי צלמים, הוא יודע לתת עד הסוף את האמונות שלו ואת התפיסות שלו, באותו רגע משתנה התדמית שלו, והזהות שלו הופכת להיות זהות של אדם ציבורי. לא יעקב אתה, אלא ישראל. למרות שאתה אדם פרטי ואיש משפחה וכל מה שמסביב לזה, משהו באיכויות שלך הפך אותך לאדם ציבורי, והשינוי שם של ישראל זה מעמד מחייב. אז אנחנו רואים את יעקב כאיש משפחה, כאח, כבעל רכוש, כמי שמדבר עם הקדוש ברוך הוא, ובכל אחד מהזהויות האלה הוא מצליח להיות איש מורכב. בתוך החיים שלנו, לפעמים אנחנו רגילים לראות אדם בפלקט, רואים מישהו וחושבים שאנחנו יודעים מהו. היכולת שלנו לראות בכל אחד את מגוון הזהויות שבו, שהוא גם איש משפחה וגם הוא מאמין בדברים מסוימים והוא מתלבש בדברים מסוימים, יכולה להפוך את החיים שלנו לחיים יותר מורכבים ויותר איכותיים. שבת שלום.